music, you know, Arabic, Hebrew, and now Greek. It's a nice culture exchange. Beautiful. המיוחד זה השילוב בין ארבעת הרובעים, היהודי, הנוצרי, המוסלמי והארמני, והחיבור של האנשים שנוצר פה, שהוא דבר נפלא. אני מאוד נהנה, אני דייר הרובע, ואני אף פעם לא ראיתי כזה דבר. נפלא, מיוחד. It's awesome. We've been around the corners, listened to every instrument that we possibly could. הפסטיבל הזה זה שילוב מאוד מאוד מיוחד של עיר מיוחדת עם רעיונות מיוחדים עם ביצוע יוצא דופן